ודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל. יחבקו אותך דרכיה של הארץ הטובה, היא תקרא אותך אליה כמו אל ארץ אהבה. זאת אכן אותה הארץ, זאת אותה האדמה, ואותה פיסת הסלע הנצרבת בחמה. האם הייתם פעם בנצרת? כן. מה מיוחד בעיר? כלום. יש שם אוכל טוב. סתם אחלה חום. מה הייתם ממליצים לצופים בסרט לעשות ולראות בעיר? ללכת למסעדות ולאכול חום. תודה. גם לראות את המשחקים שהכי נצרתי מתי בערי נצרת, היה פשוט אחלה. האם היית פעם בנצרת? כן. מה מיוחד בעיר? שיש שם 3 דתות, יהודים, מוסלמים ונוצרים. מה היית ממליצה לצופים בסרט לעשות ולראות בעיר? ללכת לביג פשן. תודה.